נמצאת איתנו אורחת נפלאה, סגן אלוף במילואים שוש רבן. שלום וברכה. תודה רבה שבאת מהביטחוניסטים עם עבר צבאי מאוד מאוד חשוב, מאוד מפואר, שיש לו הרבה מה לתרום גם בהסתכלות היום. שמעת את הדברים של דוקטור חיים שיין על כך שצריך אולי לחוקק חוק שיקל את השיפוט של אותם מפלצות נוח'בה שעשו את המעשים הכי מוטרפים שיכולים להיות, עריפת ראשים, שריפת תינוקות, אונס, רציחות, קריאת איברים לגזרים, שריפה של אנשים, דברים הכי מכוערים, הכי נוראים שיש. הוא אומר, בוא נעשה חוק שיקל את השיפוט שלהם, ובכך נפתור את הבעיה, כי הגיע הזמן להתחיל להעמיד אותם לדין, להתחיל לטפל בהם. מה דעתך בעניין? אנחנו מזמינים אתכם להצטרף ליחידה, להיות חלק מהשותפים שלנו, החברים שלנו, מועדון הצופים שלנו. להכיר אותנו באופן אישי, גם את הצוות שמול המצלמה, גם את הצוות שנמצא מאחורה, את אנשי התוכן שלנו, להגיע לכנסים, מפגשים, להשתתף בקורסים. כל הדברים האלה נגישים ופתוחים לכל מי שמצטרף ליחידה של ערוץ טוב. נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל, ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב. לצערי שמעתי את סוף הדברים, אני אקשיב להם אחרי, כי כן. האיש מעניין אותי מאוד ודבריו. אבל אני מצטרפת, בלי לדעת מה הוא אמר, אני מצטרפת, כי אני באמת מעריכה, ואני אומר כך, צריך היה מזמן להעמיד אותם לדין. אתה יודע, אם היינו מקשיבים לרחשי הלב שלנו, של הציבור, אז לא היינו מצפים בכלל להעמדה לדין. חבל על הזמן, חבל על המשאבים, על עורכי הדין, על הניירות. הם היו צריכים לעמוד בשורה בהמוניהם ולהיות מוצאים להורג. זה הדין. לא צריך גושפנקה, לא צריך באמת שכל דבר שנעשה מעבר לזה הוא מעבר ומיותר. זה החוק במדינת ישראל והדמוקרטיה והכל טוב ויפה, אבל אתה אומר לעצמך, לא הגיוני לי, שעד כה לא הוגש כתב אישום אחד נגד הנוח'בות, אף לא אחד מהם. כשנגד עשרות חיילים שלנו הוגשו כתבי אישום, הם נאשמים, הם נחקרים, הם תופסים מקום בבתי הכלא, כל הזמן מספרים לנו שאין מקומות, אין מקומות במתקני הכלייה. אז אתה אומר לעצמך, איך יהיו מקומות אם אתם עוצרים חיילים? אם אתם עוצרים חיילים גיבורים על לא עוול בכפם, על כך שאולי מישהו מהם נגע, או אני לא יודעת אפילו מה, באנשי הנוח'בות, במחבלים, בחיות אדם האלה, במקום לקלוא את המחבלים האלה, ולהוציא אותם להורג. אז אם ההצעה החוקתית היא באמת לזרז איזושהי חקיקה, שתזרז שיפוט מהיר, שכך יהיה, העיקר שיועמדו לדין, והעיקר באמת שיענשו, אבל באופן ראוי. אתה יודע, אני שומעת ומקבלת הרבה הודעות מאנשים שאומרים, שגם את זה אולי הם מסמסו, ואולי כתבי האישום יהיו כאלה שאפילו יאפשרו לחלק לקבל עונשים יחסית קלים, וחלילה אפילו אולי יהיו כאלה שישוחררו מחוסר ראיות, כי מנהלים נגדם ממש משפט כמו משפט פלילי, עם דיני ראיות, עם הוכחות, דברים הזויים. אז כן, בואו, אנחנו באמצע שידור חי, אז הצופים שלנו פה ככה, קודם כל רינת עשור כותבת, מי שעצרה את חוק נאצים ועוזריהם זאת גלי בהרב מיארה. נילי נהיר כותבת כבוד עם שני סימני קריאה לשוש רבן, ואנחנו באמת שמחים מאוד שאת כאן. המלחמה בעזה. נשמעות הרבה טענות, וראינו את המאמר של עופר וינטר, לא יודע אם יצא לך לקרוא אותו, אנחנו עשינו לו פה עליו מאמר שאייטם שלם, שזכה לחרך את הרשת. אומר עופר וינטר, צמרת צה"ל לא מבינה את האירוע. זה לא מגה פיגוע, זה משהו שמעמיד בסימן שאלה את היכולת הישראלית. האם זה חולשה מקומית, מקרה, או שזה חולשה אסטרטגית? אם אתה לא הופך את עזה למשל ולשנינה בכל העולם כולו, מה מדינת ישראל עשתה לעזה אחרי הטבח הזה בשמחת תורה, אם אתה לא עושה את הפעולה הזאת, אתה לא הגעת למטרה. והוא אומר, כרגע צה"ל לא מתנהל באופן שמאפשר לו לצאת מכה עוצמתית. הוא גם מסביר איך, הוא אומר צריך להעביר את האוכלוסייה האזרחית לאזור מסוים אחרי בדיקה, ואז לאפשר מכה עוצמתית בכל העוצמה על חמאס. מה את חושבת? את שלמה עם ההתנהלות הזאת בעזה? אני יותר מחמירה, אני מבית שמאי, אני יותר מחמירה. עופר וינטר הוא בית הלל לידי. אני מסכימה ומצטרפת לכל מילה. אבל אני רק מבקשת כל הזמן לסייג את הדברים, שמדברים על צה"ל, לדבר רק על צמרת צה"ל. כי למטה יש לנו אריות. אריות לוחמים ומנצחים. כן, כן. באמת, צריך לעשות את ההפרדה.
איך המלחמה הזו מתנהלת קצת באופן הזוי. כל מי שהיה יומיים בצבא, כל מי שלמד מה הם כללי המלחמה, איך מנהלים מלחמה, שום דבר פה לא דומה לשום דבר. לא הרציפות וההמשכיות צריכה להיות, לא האש, לא, הוצאו כוחות באמצע, פשיטות, כמו שאומר וינטר, נכנסים, יוצאים, נכנסים, יוצאים, במקום לפנות אוכלוסייה, מתפנים, לא, מגיבים, כובשים את השטח, שולטים בשטח, נשארים בשטח. מה זה לעזוב את השטח אחרי שנכנסת וכבשת? מה זה הדבר הזה? אתה נכנס, כובש, נותן מכה, יוצא, עובר הלאה, הם חוזרים לשם, כמו אפקט הבלון, הם זזים ממקום למקום. אתה לוחץ פה, האוויר עובר לפה, אתה לוחץ פה, האוויר עובר לפה. מה אנחנו לא מבינים? כמה זמן אפשר היה לעשות הטעויות? נלחמים באופן טורי, חיכינו חודשים עד שנכנסנו לרפיח, עד שעצרנו את ציר פילדלפי. זה הרי לא נתפס, גם מי שלא מבין, כל אזרח פשוט, גם מי שלא מבין במלחמה, מבין שמשהו לא טוב פה קורה, אבל אנחנו ביום מאוד מאוד שמח. אנחנו ביום שמח, כי אנחנו גם רצף של דברים טובים שבעזרת השם מחזירים לנו את ההכרעה. חיסול רמטכ"ל חיזבאללה, וחיסול יימח שמו אסמאעיל הנייה. כן, רמטכ"ל חיזבאללה. תקפנו בתימן, חיסלנו את מוחמד דף, חיסלנו את רמטכ"ל החיזבאללה, ועכשיו הורדנו את הנייה בלב טהרן. מה עוד אפשר לבקש? יש לנו עוד קצת, אני אומרת, בוא ניתן חזק, ונלך עם הדברים עד הסוף, גם לשחרר את החטופים, גם נגיע לסינואר, גם חיזבאללה ניתן לו מכה ניצחת, יש לנו עוד מה לעשות, אבל אני כן רוצה לומר, שיש לי ביקורת מאוד חריפה, ואני מאוד לא אוהבת את זה, כי אני אוהבת את הצבא בתוכי, באמת, זה חלק ממני, אבל מאוד לא אוהבת איך שהמלחמה הזו מתנהלת. אני חשה שזה חלק מתפיסת עולם, חלק מקונספציה. אני חשה שהמטה הכללי הזה לא חותר לניצחון, לא מוביל לניצחון. כל המהלכים, אני כבר נוטה לחשוב שזה לא מקרי, זה לא מקרי, זו הדרך, זו תפיסת העולם. הניצחון מבחינת הרמטכ"ל הזה זה שעשינו את מה שאנחנו צריכים, עיקנו בחמאס, עכשיו אפשר לעצור ולתת לדברים, כן, לתת סיוע הומניטרי. אני רגע רוצה לשתף אותך, שהלוחמים בשטח מספרים לי בצורה הכי ישירה, אומרים לי, תשמע, הרוח היא כזאת, והם מסבירים לי, הרי הם שם, הם מרגישים את זה, זה מעליהם, זה נוגע לגמרי מה עושים היום, מה עושים מחר. והם אומרים לי, תשמע, מה שקורה זה שהמח"טים והאוגדונרים, הם מנסים למצות את המקסימום של מה שמאפשרים להם, ועוד קצת יותר מזה. ולמעשה כל הבעיה, הם אומרים לי, זה הפקודות שיורדות מלמעלה. כלומר, אנחנו תקועים עם צמרת צבא שתוקעת פה מדינה שלמה ומסרבת ללכת הביתה. מה עושים עם זה? אולי צריך קצת יותר מנהיגות מצד הממשלה, שיאללה, להעיף אותם. פה הביקורת שלי עוברת. עם כל הכבוד לעבר הצבאי המפואר, בכל מה שתרמו למדינה, אבל בנקודת זמן הזאת, הם לא האנשים הנכונים. אני לא יודעת, כל פעם העבר הצבאי, לא רלוונטי. אתה יודע, לא רלוונטי. אני אמשיל לך את זה להבדיל מיליון אלף הבדלות. שבן אדם חלילה רצח, בטעות, אולי רצח, פגע במישהו או פלט כדור, יש לו עבר מפואר, הוא לא ישלם את המחיר? יפה. ישלם את המחיר. יפה אמר. אז בכל הכבוד לעבר, גם לאהוד ברק יש עבר מפואר, האיש שלדעתי צריך להיעצר, להיחקר, להיקלע מאחורי סורג ובריח על הנזק שלו והפגיעה שלו בביטחון מדינת ישראל. קריאה למרד. ודאי, האיש צריך להיות מאחורי סורג ובריח. אז מה הקשר לעבר? עם כל הכבוד. ולא כל פעם שמישהו יגיד לנו, אני מתנצל, אני מצטער, אז נמחוק עכשיו את כל מה שקרה, היה פה אירוע שואתי, האירוע הזה צריך להיחקר עד הסוף. הרמטכ"ל והחבורה שמקיפה אותו צריכה ללכת הביתה. עכשיו שים לב, לידו יושבת גם הפצ"רית, הפרקליטה הצבאית הראשית. הפצ"רית שמונעת הכרעה, שמונעת ניצחון, בכללים שהיא קובעת, במהלכים, בחוקים שהיא כופה לצבא, בגיבוי מלא של הרמטכ"ל. החיילים האלה לא סתם מספרים לך את מה שהם מספרים, והם באמת הולכים כל הזמן עד הקצה. אבל יש כללים מאוד נוקשים, כללי הפתיחה באש, מה מותר, מה אסור, כמה בלתי ומעורבים, גם כשאתה רואה מקום ויודע להפליל אותו, ומבין שיש בו מחבלים, צריך לבדוק 1000 פעמים. כמה בלתי מעורבים יש בו, ואז אתה עולה למח"ט ולפקד האוגדה, לפעמים לאלוף הפיקוד, ולפעמים אתה צריך להגיע לרמטכ"ל כדי להוריד איזה פגז על בית שכולו ממותן. ואז חלילה, חיילינו נכנסים וגם נופלים שם. אז מי משלם את המחירים האלה? תגידי, אין זה לא סליחה מדהים. ואין מחילה לדברים האלה. תגידי, זה לא מדהים שכל הפצצה כזאת עוברת תהליך משפטי? כאילו, אני מכיר זה הזוי, זה לא... את החייל שיושב על זה, הוא צריך להילחם נגד המשפטנים שיאשרו לו את ההפצצה הזאת. זה לא מטורף. זה קורה גם בצפון אגב. גם בצפון? ודאי, זה קורה גם בצפון, אתה רואה אנשים, אלה לובשים אפוד צהוב, אז אל תיגעו באלה, כתום. אנחנו שומעים את זה מכל כיוון,
אלה הכללים, והם הזויים. זה כללים של מפקדים שכבר מזמן הפסיקו לראות בניצחון ערך. הם רואים, הערך שלהם הוא ערך אחר לגמרי. וכשאנחנו מדברים על מלחמה, במלחמה יש מושגים מאוד פשוטים, שאנחנו משום מה מחפשים אותם ומתרחקים מהם. אנחנו צריכים להכריע ואנחנו צריכים לנצח. זה לא משתמע לשתי פנים, הדברים האלה מאוד ברורים. כולם מבינים מה זה הכרעה וכולם מבינים מה זה ניצחון. אז אני אומרת, מספיק עם מכבסות המילים וכל הניסיונות האלה לעגל ומפה, והחוקים האלה שמסכנים את חיינו ואת חיי בנינו, מסכנים דה פקטו את חיי בנינו ומונעים הכרעה וניצחון. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף ליחידה, להיות חלק מהשותפים שלנו, החברים שלנו, מועדון הצופים שלנו. להכיר אותנו באופן אישי, גם את הצוות שמול המצלמה, גם את הצוות שנמצא מאחורה, את אנשי התוכן שלנו, להגיע לכנסים, מפגשים, להשתתף בקורסים. כל הדברים האלה נגישים ופתוחים לכל מי שמצטרף ליחידה של ערוץ טוב. נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל, ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב.